קשה לי לתאר לכם איך השתננו בין לילה. הפכנו פשוט לרוצחים. הרגעים הקשים ביותר, אבל זה באמת רק בינינו, כבר רזיתי הזיות התאבדות. כשנתקלנו במישהו, שהבנו שהוא הומו, אז את השם שלו העברנו לביטחון שדה. אני מצנזר את הדואר. בזמנות זו אני גם מנצל את השאב הזה כדי ללמוד בינינו דברים. לוודא שאנחנו יודעים מה עובר בנפשם כדי לשלוט בזה. התפקיד שלך הוא עכשיו להיות העין של האח הגדול. דעתו של החייל, בשבוע הבא בהוט 8.